בכל תוכנית אנחנו מפגישים אתכם עם 3 גיבורים מהחיים. הם אינם מכירים זה את זה, אבל חולקים גורל משותף אחד. הפעם תפגשו 3 שאוסף עבורם אינו משחק ילדים. נורית יוסף נקלעה לסיטואציה מפחידה בגרמניה בעבור חופן ביצי קינדר. דליה אוזדור איבדה את בעלה כשרכב על אחד מעשרות האופנועים שבנה ואסף בעצמו. שלום, אני דליה אוזדור, אני אלמנתו של ניר אוזדור. ניר היה אוסף אופנועים עתיקים, מתחקר, אוסף פרטים ומשפץ אותם, והוא נהרג על אחד מהאופנועים האהובים עליו ב-28 לאפריל 2006. זה קשה הקטע הזה של... יום שישי בבוקר הלכתי לעבוד במשרד, זה בדרך כלל המשרד סגור, אני עבדתי שם לבד, והתקשרה אליי חברה מהיישוב, שאלה אותי, דליה, איפה את? אמרתי לה, תשמעי, יורית, אני בעבודה. אז משהו דחוף קרה? מה, לא משהו מיוחד. אמרתי, טוב, אז אחרי הסיאסטה, אחרי הצהריים, תבואי, נשתה קפה ביחד, נדבר. אנחנו חברות גם בתחום הגישור, אז חשבתי שיש לנו איזשהו עניין. לא חלפה שעה, והיא שוב מתקשרת אליי. אמרת לי, דליה, איפה את? אמרתי לה, יורית, אני במשרד. אמרת לי, כן, אבל אני מאחורי הדלת שלך, ודלת נעולה. אמרתי לה, כן, כי אני לבד כאן, היום לא עובדים, אני לבד כאן. אני באה לפתוח לך את הדלת. ואז ניגשתי לפתוח את הדלת, זה ככה מין מסלול, יש לנו איזה 3 דלתות בדרך. זה מרחק הליכה מסוים. אני פותחת את הדלת הראשונה, ואני פתאום רואה קבוצה של אנשים. שוטר, שאני לא מכירה. מרכזת החינוך ביישוב, בתיה, פסיכולוגית, שלא הכרתי אותה בזמנו, יורית, החברה, וראש המועצה. אמרתי, קרה משהו? אתם צריכים ממני איזושהי עזרה? אפילו לא דמיינתי לעצמי את מה שהם הולכים לספר לי. הם לא ענו לי, הם רק אמרו לי, בואי ניכנס. נכנסנו ללובי של המשרד, ואז הושיבו אותי. ועדיין לא נפל לי הסימן, ואז השוטר אמר לי שניר נהרג. אני לא יכולה לשחזר את המילים המדויקות, אבל הוא אמר שניר נהרג, ואני... אני לא האמנתי לו. לא חשבתי שהם עובדים עליי, אבל חשבתי שהם טועים. הייתי בטוחה שזה פשוט לא יכול להיות. ניר היה אדם חזק. צריך להבין שניר היה הכל. ולרגע לא חשבתי שעלול לקרות משהו לניר, מה פתאום? והוא גם כזה חזק פיזית. הוא לא היה בריון, הוא לא היה ז'לוב, הוא היה גבר. הגבר שלי. הוא היה חזק שלי. הוא לא היה רשלן, והוא היה מאוד מאוד זהיר. ולא האמנתי להם שהוא נהרג בתאונת דרכים. פשוט לא האמנתי להם. וזה לא עזר לי שלא האמנתי להם. פשוט לא עזר לי. ניר היה בטיול עם החברים החיפאים שלו. הוא רכב עם חבר נוסף שהייתה לו פגישת עבודה בבאר שבע. הם יצאו מוקדם מאוד בבוקר, ב6:30 בבוקר, מקיבוץ צאלים לכיוון באר שבע, בכביש של קיבוץ אורים. ומשהו כמו 10 דקות הם רכבו. ניר היה הראשון, ניר תמיד אהב להיות ראשון, הוא גם היה המקומי, הבחור השני היה חיפאי, אבל הוא בדרך כלל אהב להוביל. הם יצאו מהקיבוץ ברכיבה, וכספי רכב אחריו. פחות ב10 דקות לאחר מכן, איזה נהג רשלן, לא יודעת, הוא נהג שלא בהתאם לתנאי הדרך. המכונית שלו סטתה מהמסלול שלה ובמהירות מאוד גבוהה. זאת הייתה מכונית סיטרואן C3, שזאת מכונית קטנטנה. התנגש בניר חזיתית, ניר עף מעל האוטו, האופנוע עלה באש, ניר נפגע פגיעת ראש אנושה וכבר לא היה את מי להציל. כספי עצמו אמר שהוא ניצל גם כן בשבריר של שנייה, עוד שנייה, וגם הוא היה נכנס במכונית כי הנהג השני פשוט נסע מאוד מהר, וזה היה סיבוב, הוא פשוט נכנס בניר חזיתית.
אפריל. ארץ שקטה, נוף מדהים, הדבר שניר הכי אהב בעולם. משהו שגם אני מאוד אהבתי, אנחנו דאגנו לרכב ביום שבת בבוקר לעשות טיולים. זה בדיוק המזג האוויר האידיאלי, הכל יפה בחוץ, השמש רק זורחת, השדות, הכל כל כך יפה ופתוח, ופתאום טרגדיה כזאת. זהו, החיים השתנו. הכל נעצר במקום. החלום של ניר היה שהבת שלו תזכה, ביתו, ילדיו יזכו לרכב על אופנוע ICM. איזשהו מין ככה קוריוז של חלום. בשנים האחרונות הוא אסף הרבה מאוד אופנועי ICM, מאיזה מוסך שם הוא שמע ומאיזה חבר הוא אסף, ובאמת מלאכת איסוף גם של אופנועים וגם אופנועים רשומים, כי זה היה לו חשוב שזה יהיה אופנוע שיעלה על הכביש. ובאמת בחודשים האחרונים לחייו הוא עבד בקדחתנות להשלים את האופנוע. להדר היה יום הולדת 16 ב-21 לאפריל, והייתה מטרה מוגדרת. ובעצם מה שנשאר לעשות זה להרכיב את האופנוע. זה בעצם כמו פאזל משוכלל. להרכיב את כל החלקים חזרה למקום שלהם, במצב מכני מצוין, לצבוע ולרפד. לצערי הוא לא הספיק. הבגדים שלו עדיין במקום שלהם. הכל במקום. רק ממש בזמן האחרון, לפני חודשיים אני חושבת, בשל אילוצים טכניים, או תירוץ טכני, פיניתי קצת מהספרות המקצועית שלו של העבודה לארגזים. אבל שאר הדברים נשארו בדיוק באותו מקום שניר השאיר אותם כשהוא הלך. בדיוק באותו מקום. יש בבית שלנו מוזיאון עם אופנועים משופצים, ויש בית מלאכה עם כלי עבודה מכל מגוון הסוגים והמינים, והכל עומד במקום. חוץ מהעובדה שניר נהרג, כל הציוד שהיה איתו כמעט לא קרה לו כלום. הפלאפון זה הדבר היחידי שנפגע קלות, אם אפשר להגיד את זה ככה. הטלפון עבר המספר לשמש את הבת שלנו, את הדר. ומי שמחייג אל הדר היום, עדיין שנתיים אחרי, והיא לא עונה, מקבל את ניר בתא הקולי. אנחנו מתקשים להיפרד ממנו. מאוד מתקשים. הוא היה אדם אלוף נעוריי ואביר חלומותיי, אבל הוא באמת היה כזה. אמנם לא על הסוס הלבן, אלא על האופנוע הכחול, אבל ניר היה משהו אחר. אין הרבה כאלה. החלום שלי שניר יחזור. זאת פנטזיה, זה לא חלום. אם אני אהיה קצת יותר ריאלית, אז החלום שלי בעצם שהאוסף אופנועים שלו לא יישאר מת כמו שהיום, כמו ניר,